טובו, מזל טוב, בהולדת הבן, רועי, אח של זה נשמע כמו בלדה. הולך בשבילים ירוק ירח בלדה. גיל עוד מעט קופץ נראה. ראינו אותך דתתי, מחזירה את הפריטת על המצרים, הנבוכה. אותתי מעולם לא נלבו כאן, על ידי לקוחה. בוא'נה, מה אשכרה מנגן? אוי רועי, מה שלך? זה כמו אלה, נו, אלה ששרים, תביאו 10 ילדים. איך קוראים לו להקה הזאת? תביאו 9, תביאו, איך קוראים לזה? הברירה הטבעית. ברדה, אתה כמו הסולן של הברירה הטבעית.